אתם נמצאים בתוך תא שטח המוגדר כשטח צבאי סגור. מי הגדיר אותם? יש לכם 5 דקות להתפנות מרצון. אם אתם לא מתפנים מרצון, אני הולך להשתמש בכוח נגדכם ולהוציא אתכם מהתא שטח בכוח. תא השטח שאתם נמצאים בו מוגדר כשטח צבאי סגור. יש לכם 5 דקות להתפנות מרצון, ואם לא, אני הולך להוציא אתכם בכוח. And we believe in peace, and we believe HaKadosh Baruch Hu lo otze alimut kan ela chayim, lo mavet, chayim. וכל מי שיורה על אנשים שרוצים לעבוד את אדמותיהם עושה חטא ופשע על פי תורה. אלוהים מצווה חיים, חיים, לא צינה, חיים, לא אי צדק. אתם חיילים של אי צדק, זה כפר. שאתם עומדים על אדמותיהם, אתם עושים פשע. חשש, אני בתור קצין משטרה יש לי חשש, בסדר? אם עצם העובדה שאתה נמצא פה, בסדר? בינך לבין... אדוני המפקד, מי שאחראי כאן... מתיישבים שיצאו, להיווצר אירוע של סדאצ פה. אז זה כאילו... I don't know. Oh, they arrested Yariv. He must have asked to be arrested. He wants to be arrested. ואמרו, אם אתם לא תתפנו תוך 5 דקות, יש לנו צו צבאי סגור, אז אנחנו נצטרך להפעיל כוח. והתכוננו להפעיל כוח. עכשיו, לא ראיתי את הצו, לא נתנו לי לראות, לא יודע אם זה צו חוקי או לא חוקי. לא נעשה שום דבר לא חוקי כאן, אני לא בטוח שיש להם צו חוקי, אבל בכל זאת, כנראה, אולי בגלל ויכוחים, עצרו אחד מהאנשים שלנו, יריב, שהוא דובר ארגון. זה אדמות שלנו, ואנחנו צריכים לנזרוע כמה עצים זיתים, והם אומרים אסור עכשיו, שטח צבאי, והם לא צריך לנזרע עץ השלום, זה עץ השלום, לא עץ מלחמה, זה עץ השלום. הם לא צריך לאנשים יהודים וערבים ביחד, הם יזרעו, זה עץ השלום. אומרים צצו, יצאו עכשיו, אין כניסה לאדמה, זה שטח צבאי. לא ילמדו עוד מלחמה, לא יסגוי אגוי חרב, לא סגוי אל גוי חרב, לא ילמדו עוד מלחמה, לא יסגוי אל גוי חרב, לא ילמדו עוד מלחמה. I'm not here as an activist. I'm not here as a journalist.